שלום לכם, היום אנחנו רוצים להציג לכם את הצגת הילד החדש בכיתה ואת משפחת התותחים. תודה. אין לך בעוד פלאפונים סלולר. שלום, כיתתי. היום אנחנו רוצים ילד חדש בכיתה ששמו דניאל, שהגיע מרוסיה ועד גרמניה ועד צפון אמריקה ועד לאפריקה ועד לישראל. תודה דניאל, נא לבוא לפה. שלום, אני יכול, אתם יכולים להצליח לי את כולם כדי שאני אדע אתם, כולם? בטוח דניאל, אני רוצה להציג עכשיו את מקסי, הקרדם. שלום, אני מקסי. אני באתי מאוסטרליה, ואני בן חמש בגימל אחת, וזהו, אני אמרת מה אתה קרה. עכשיו תלמידים, אני רוצה להציג את יאללה משולה! סליחה, פשוט החרתי, הייתי בחום ג'ודו, חבל, ניצחו אותי. היום מישהו לא יודע. בסדר, ילד משוגע מהרזות. ילד. עכשיו אני רוצה להציג את מר דינוזאו. דינוזאוס! שלום! אני מר דינוזאו, אתה עושה מתנוסס כל היום. אני לא רואים אותך ככה, שאתה עושה. שלום, מר מורה, בוא נעשה. תלמידים, אני רוצה להגיד לכם שעוד כמה דקות שתרצו להפסקה. דניאל, בוא תספר לנו עליך. שלום, אני דניאל, ואני גרתי בגיל... רואים את הטלפון שלך אבל. שלום. שלום, אני דניאל, ואני גרתי בגרמניה. דניאל, אני מסתער להפריע לך, אני רוצה להגיד לכולם שעכשיו תצאו להפסקה, הנה. תלמידים, לא, תלכת 45 דקות. סליחה, אני צריך להחליף תשומה, אני פשוט צריך להיות המחליף של המורה. בסדר. נמרות את ההפסקה שם, אחבול השירים. מקסי, מקסי. מה נשחבר? אני חבר'ה,